צריך לדעת שכמו שאמרנו, זמן הדלקת הנרות הוא, זמן הדלקת הנרות הוא חצי שעה, צריך לדלוק, וממתי מצאת הכוכבים לכתחילה. עובדי עבד, שאדם מדליק יותר מאוחר, גם יוצא ידי חובה, אבל זה לא מצווה. לכתחילה זה דיעבד. ואף אחד מאיתנו לא רוצה דיעבד. אנחנו רוצים לכתחילה, כמו שבכל העניינים שלנו בחיים, אנחנו רוצים דיעבד. רוצים לכתחילה, רוצים כמו שצריך, גם פה צריך להשתדל. ולכן, כל אחד צריך להשתדל להדליק בזמן. אבל אם באמת יצא שהאדם, הרי אמרנו שאם יש לפני שתי מצוות, יש לפני הדלקת נרות חנוכה ומצוות ערבית, תפילת ערבית. מי קודם? אמרנו שקודם כל מתפללים ערבית, למה? יש בזה שתי סיבות. א', שערבית זה תדיר, ונר חנוכה זה לא תדיר, ותדיר שאינו תדיר, תדיר קודם. ב', תפילת ערבית יש לנו קריאת שמע שהיא דאורייתא, וצריך להקדים את קריאת שמע דאורייתא לחנוכה, נרות חנוכה, שזה מדי רבנן. אבל כל זה דווקא שאני עושה את זה בזמן. דהיינו, הלכתי להתפלל ערבית מוקדם, סיימתי, אני מיד הולך להדליק נרות. או שבגעתי הביתה מאוחר, אחרי שכבר עבר חצי שעה, הלכת להתפלל, תדליק נרות. אבל תארו לעצמכם שהאדם הזה הגיע היום הביתה בשעה בדיוק בצאת הכוכבים, בחמש, שזמן זה צריך להדליק נרות. אם הוא ילך להתפלל ערבית, עד שילך ועד שיחזור יבוא חצי שעה, כאן אני אומר לו, אדוני, נכון שתפילת ערבית זה תדיר ויש שם קריאת שמע דאורייתא, תדליק נרות קודם. למה? חביבה מצווה בשעתה. תלך, אתה תפסיד את הזמן כבר. רק טוב שיקרא לפני זה קריאת שמע, כיוון שהיא דאורייתא, יקרא רק קריאת שמע, ודאי, וילך להדליק נרות. נמצאנו לבנים שביום ראשון הבא, בלילה, ראשון מתחילים את לקד נרות, יום שני, ראשון בלילה, שני בלילה, ראשון בלילה, נכון? ראשון בלילה. עכשיו ראשון, שני, שבי, חמישי, שישי, שבת, ראשון. אז מוצא שבת, זה נר שביעי של חנוכה. אוקיי, ראשון בלילה, זה נר שמיני. טוב, אז יום ראשון בלילה אנחנו צריכים להדליק נרות חנוכה, ונכין אותם לפני כן, ונברך שלוש ברכות, להדליק שעשה ניסים ושהחיינו, והשתבח שמו לעד. כן? ככה. אני צריך להתפעל, כל אחד ישתדל להתפעל ערבית מוקדם, כמו שעושים הספרדים סמוך, מנחה ערבית אחד אחרי השני, פעיל ערבית מבעוד יום, ומסיים ערבית עוד לפני צאת הכוכבים. הולכים הביתה, כשמגיעים הביתה, יוצא צאת הכוכבים, מיד יקרא קריאת שמע, כי הוא לא קרא קריאת שמע בזמנה, יקרא אותה, איתו לידיים ויברך על הנרות וידליק. לא. למה שתתפעל? אתה צריך להתפעל ערבית לפני, לכתחילה, לפני נרות חנוכה. אני לא אתפעל, אני יכול להתפעל, אבל ביחיד, אני לא אין לי זמן להתפעל בקיבור. למה? אני לא מספיק. אני יודע שיש לי את השיעור קבוע, ואחרי השיעור קבוע, יש לי את התפילת ערבית, ואני אומר, קודם כך. אתה אומר שאם לא זה, אז אתה תתפעל ביחיד. זה מצב כזה, כי תתפעל כמו תמיד, בשיעור. אל תפסיד תפילה בציבור. טוב, כמו שאמרנו, עוד אני מרענן דברים. אסור לאכול חצי שעה קודם זמן הדלקת נרות חנוכה, שמה יימשך. ואמרנו שכל האיסור לאכול זה דווקא כביצה פת, דהיינו 54 גרם פת לחם, אבל אם אוכל פחות 54 גרם מותר, וגם עוגות, אותו דבר, מותר עד 54 גרם, 54 גרם כבר אסור. זה גזירה שמה יימשך. אבל שאר מאכלים כגון אורז, בשר, דגים, גבינות, כל הדברים הללו, ביצים מותר לאכול. אין בזה איסור. אבל אם מישהו רוצה לאכול סעודת קבע, שזה 54 גרם פת או עוגה, 54 גרם ומעלה, זה אסור. עכשיו, השאלה היא למי אסור? הוא מתעכב. הוא מגיע הביתה פתאום בשש וחצי שבע. מה, אשתו וילדיו ישבו הבית רעבים עד שהוא ידליק נרות? מה, יטענו עד שהוא יבוא? מה קרה? חנוכה, צריכים לשבת בתענית? התשובה היא לא. כתב מרן הרב עובדיה,
שאם הבעל מתעכב, בכלל אין איסור על בני הבית לאכול קודם הדלקת נרות. וכל החיוב של האיסור לאכול לפני הדלקת נרות זה רק על בעל הבית. ולמה? כי המצווה היא עליו, לא עליהם. הוא הבעל הבית, הוא מדליק. לכן הם לא קשורים לעניין. אומר הרב, זה דומה למה? זה דומה לאדם שיש לו ברית מילה. נולד לו בן בשעה טובה ומצלחת, קרוב אצל ניר שיהיה חתן ויהיה לו בנים. זה חריב שקיימה אותו יתברך. צריכים עוד תימנים בעולם. תגביר. צריך להגביר את ה... להגביר את החיילים בעולם. אז הנה, הוא עכשיו... הוא עכשיו נמצא בבית שלו. הוא רוצה להדליק נרות חנוכה. והוא, סליחה, הוא נמצא, הוא נולד לו בן. נולד לו בן, ויש לו ברית מילה. בהלכה מובא שמי שיש לו ברית מילה, אסור לאבא הזה לאכול לפני שימול את בנו. זה כמו שאסור לאכול לפני נטילת לולב. אסור בהלכה לאכול לפני שאדם מניח תפילין בבוקר. כן? בתפילה שחרית, מה שאסור לאכול זה גזר, זה שם משהו אחר, בגלל לא תאכלו על אדם, וגם בגלל העניין של שדי שלחת אחרי גבך. לפני מנחה אסור לאכול שם היגרר, זה אותו דבר. לפני ערבית, חצי שעה לפני ערבית, גם אסור לאכול. זה הלכות ברורות. כן? לפני בדיקת חמץ, תמיד, שם היגרר, שם היגרר, שם היגרר. גם אדם שלא מלט בנו עדיין, ביום השמיני אסור לו לאכול. אומר מרן הרב עובדיה, אבל כל זה מתי? שאבא עצמו הוא המועל. אבל אם האבא מינה שליח כמו היום, כולם מביאים מועל, מי מלבה עצמו? נדירים האנשים שעושים מילה בעצמם. אז ממילא אומר הרב, כיוון שכבר זה עבר למישהו אחר שהוא צריך לעשות, מותר לאבא הזה לאכול גם בפני ברית המילה. גם פה אומר הרב אותו דבר, מי צריך להדליק נרות? האישה והילדים הבעל, אבל ממילא הם מותר להם לאכול לפני הדלקת נרות בשופי בלי שום בעיה. לכן אם הבעל בא או לא בא, זה לא משנה, רוצים לאכול, מותר להם לאכול. הרב כותב שאם יש נשים שנהגו בתורת מנהג, היא יודעת שזה, אני אגדיר, נשים שנהגו לא לאכול לפני הדלקת נרות. אומר הרב, ימשיכו במנהגם. ומי שלא נהגה, לא נהגה. אבל לפעמים אישה שואלת ככה, מוד הרב, אני שנים נהגתי, וזה לא רק בזה, זה בכל מיני דברים, אני אגדיר, לא לאכול לפני הדלקת נרות. אבל עכשיו אין לי כוח, אני רוצה לאכול. צריכה לעשות התרת נדרים או לא? מה אנחנו עונים לה? תוספות כתבו, כך כתבו כל הראשונים, שמי שנהג מנהג שלוש פעמים ולא אמר בלא נדר, אמרנו זה נדר, צריך לעשות התרת נדרים. אתם שמים לב שאתם רואים את זה גם בנוסח של התרת נדרים ביום הכיפורים, וגם אותם דברים שנהגנו שלושה פעמים ולא אמרנו שיהיו בלי נדר. אז אנחנו מתירים אותם וכו'. אז זה הלכה. עכשיו אני שואל שאלה, האישה הזאת היא נהגה בדבר הזה לא שלוש פעמים, 30 שנה. היא נוהגת לא לאכול לפני הדלקת נרות. והיא עכשיו נפשה בשאלתה, כבוד הרב, מה עכשיו? אני רוצה לאכול. לא, אין לי כוח לדבר הזה. אני צריכה לעשות התרה או לא? וזה לא רק בזה, זה בכל מיני דברים. אדם עשה דבר במשך שנים והוא בא לשאול, אני צריך התרה או לא? התשובה היא כזאת. אם האדם הזה חשב שככה הדין, היא חשבה שזה ככה הדין, הייתה בטוחה, ראתה את אמא של הסבתא שלה, הייתה בטוחה שאסור לאכול לפני כן. ועכשיו מתברר לה שהרב אמר בשיעור יום שלישי, מותר! אין איסור לנשים ואין איסור לאף אחד, כל האיסור הוא רק על הבעל בית, על הבעל. וואי, לא ידעתי, אני צריכה התרה או לא? שום התרה, למה זה נקרא מנהג בטעות? מנהג בטעות לא צריך התרה. אבל, מתי צריך התרה? אני ידעתי שזה מותר. רק אני אמרתי, אופה, פה זה כבר מנהג אמיתי, את ידעת שמותר, רק את אמרת על עצמך. אתה ידעת שהדבר הזה מותר ואתה אמרת, פה זה כבר מנהג שצריך התרה. אחרי כיפור זה עכשיו נדר מחדש? אבל בכיפור עשיתי התרת נדרים, ביטלתי את הכל. אחרי כיפור יצא הכל, כל שלוש פעמים זה לא פעם כאילו נדר מחדש? נכון. אמנם שעשינו שם תנאי. ואמרנו, והרי, ועוד אנחנו מגלים לפניכם בית הדין, שאנחנו מוסרים הודעה לפניכם, שמהיום ועלה, כל דבר שנעשה אותו שלוש פעמים, ולא נאמר שהוא בלי נדר, אנחנו מתנים עליו מעכשיו שיהיה בלי נדר. עשינו תנאי. נכון, נכון, יש בזה כוח, אבל עדיין צריך להיזהר. נדרים זה דבר חמור. עדיין צריך להיזהר שלא לנדור ולא לעשות דברים שהם בגדר של נדר. לא לעשות. זה ככה צריך לשים לב לנקודות הללו. עכשיו, לגבי ערב שבת.
ערב שבת, כמו שאמרנו, אנחנו שמים נר, שמן בנרות, כמה שיעור של השמן, צריך לשים שידלק לפחות שיעור, שידלק, הרי אתה מדליק מוקדם, אתה צריך את הזמן של עד השקיעה, ומהשקיעה עד אחרי צאת הכוכבים חצי שעה. אז לפחות שעה שמן. כן? כך צריך להיות. ומה יהיה הדין אדם שידליק? מתי הדלקת? באור יום. הדלקת באור יום. עכשיו הדלקת, סגרת את הזכוכית והלכת. אחרי דקה אתה בא, אתה רואה, כל הנרות נכבו. מה הדין? אני חייב לחזור ולהדליק או לא? דעת אתה, זה תורי זהב סובר, שבערב שבת חייב מן הדין לחזור ולהדליק. למה? אתה הדלקת לא בזמן. אתה מדליק מוקדם. לא שייך לומר כפתיים זקוק לה. אבל חלקו עליו. תראו גם בערב שבת הדין כן. לכו לעלמה. מאוד מאוד ראוי. מדברים שלא נכנס שבת חלילה. אתה חמש דקות הולכת לבית הכנסת, אתה רואה שזה נכבה. לך, תחזור ותדליק כמובן בלא ברכה. זה חשוב מאוד לעשות את זה. גם ביום חול. שנכפה מן הדין לא צריך. כפתיים זקוק לה. אבל כתוב הפוסקים שיש בזה מצווה חשובה שיחזור וידליק את כולם כדי בכל זאת לפרסם את הנס. אנחנו לא צדדי חובה, אתה רוצה גם לפרסם את הנס. מה אומר חכם ציון? אם קיבל שבת. אז אם קיבל שבת, יכול להגיד למישהו אחר להדליק. יכול להגיד למישהו אחר להדליק. אדם שקיבל שבת, מותר לו להגיד למישהו אחר שלא קיבל שבת. לא, השאלה לפי התז, אם הוא קיבל שבת, וכולם קיבלו שבת. ודאי שלא ידליק. ודאי, לא שייך, מה? שבת זה שבת, נגמר. אין עם זה, ואותו דבר גם, הרבה פעמים אנשים, למשל, יש אחד, עוד לא הוציא שבת. אני עוד לא הוצאתי שבת. אני עדיין בתוך סעודה שלישית. אני אוכל סעודה שלישית, ופתאום הבן שלי חזר מערבית. יש את הבחורים הצעירים היום, הממהרים, אתם מכירים אותם? הם איך שעוד לפני שיוצא, לא יוצאים כוכבים, אפילו עוד אבק לא יצא, הם כבר יצאו בית הכנסת אחרי הערבית, אם זה הממהרים. הם מחמירים להיות בבית כבר בצאת שבת. זה משהו פלא. עכשיו אתה אומר לו, בוינה, אתה באמצע סעודה שלישית. שלך אתה בינתיים שאותו מנה תוכל להגיד רצה וחליצנו. בוינה, לך, לך, תדליק את הקומקום, תעשה לי קוסטה. מותר? כן, מותר. למה? נכון? הוא הוציא שבת, הכל בסדר. אותו דבר גם בערב שבת. אדם שאפילו קיבל שבת, מותר לומר למישהו אחר, כיוון שעוד לא נכנסה שבת באמת, אתה קיבלת שבת, עוד לא נכנסה שבת, לא נגיד למישהו אחר, תדליק את האור, קבל את הדוד, תדליק את זה, תסגור את האור במקרר, לא משנה, מה שלא יהיה, מותר לא להגיד, לא אין שום בעיה. למה? כי עדיין באמת לא שבת, אצלך שבת, אצלו לא שבת, אין בזה איסור. במוצאי שבת, אנחנו מדליקים נרות, כמו שאמרנו בבית, עושים קודם כל הבדלה, תדיר שלא תדיר, תדיר קודם, ורק לאחר מכן מדליקים נרות חנוכה. כן? ככה עושים במוצאי שבת. ובבית הכנסת, המצב הוא הפוך. קודם כל אנחנו עושים את הדלקת נרות, רק לאחר מכן הבדלה. ולמה? דבר ראשון, כדי לא להראות שהשבת עול עלינו, להוציא אותה מעלינו, אז קודם כל מדליקים נרות, להראות שאנחנו לא ממהרים להוציא שבת. ודבר שני גם, שבעוד שידליקו נרות, אם ילכו ישר ידליקו נרות, ילכו הביתה, אף אחד לא יראה אותם. ככה, בשעת ההבדלה, עדיין הציבור גם יושב שם ויכול לראות את הדלקת הנרות, בינתיים יהיה פרסום הנס. כן, מה הדין בבית הכנסת שמדליקים נרות? כמה זמן הנרות דולקים? צריך לדלוק חצי שעה, נכון? עכשיו בבית הכנסת, פללים ערבית, אז מדליקים, מתי בבית הכנסת מדליקים נרות? בין מנחה לערבית, נכון? פללים מנחה. ואף על פי שעדיין יום, מדליקים בין מנחה לערבית, למה? כדי שפרסום הנס בזמן שהציבור בפנים, כן, כל הערבית, למה הם ידליקו אחרי הערבית, כולם יברחו הביתה, מה איזה פרסום הנס יש פה? ככה במשך כל התפילה, אנשים רואים את הנרות, יש פרסום הנס. סיימו ערבית. כמה זמן הנרות דלקו? כמה זמן התפללו ערבית? יש כאלה, שתבח שם עולה, תפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון. תפילה שלהם בטיל, כמו מטוס. גברו 7-8 דקות, גברו ערבית. מעניין של טייסים. עכשיו החזן רוצה את הבית, הגבאי. הוא מפחד להדליק את הנרות, שיר את הנרות דולקים. צריך לחבות אותם, מותר לו או אסור לו? הלכה שבבית הכנסת אפילו לא עבר חצי שעה, מותר לחבות. למה? זה נעשה לפרסום מנש, סגור את הדלת, תצא החוצה הזה, במי אתה מפרסם את הנס? לקירות? מן הדין מותר לחבות. אומר הרב, אבל אם יש שיעור תורה בבית הכנסת אחרי תפילת הערבית, ישירו אותם לדלוק את החצי שעה. למה זה? יש פרסום מנש, יש פה אנשים שלומדים. עכשיו, לגבי העניין בכלל של שיעור תורה, כמו שהוא שאל, הוא לא שאל את זה, אבל בהקשר למה שהוא שאל לארון. אם אדם עכשיו, יש לה הרב, הרב בא לבית הכנסת והוא יודע
שיש לו שיעור תורה אחרי תפילת ערבית. מה יעשה? ישלח את האנשים הביתה להדליק נרות ולחזור אחר מכן? כשלא הפסידו את החצי שעה. או נמשיך את השיעור, אחר כך שידליקו גם מאוחר, אפילו לא בזמן. מה לעשות? כותב הרב, זה תלוי. אם הרב מכיר את ה... בדרך כלל רב, מכיר, כן, את ה... יודע צדיק נפש באמתו. הוא מכיר, הוא יודע מי זה התלמידים שלו. אז הוא יודע שאם ישלח אותם הביתה הם נאמנים, יחזרו לשיעור, לא יבטרו. ישלח אותם לביתה, שידליקו נרות ויחזרו. אבל אם הוא יודע שאם ישלח אותם הביתה, ידבקו עם ה... עם הריבה של הסופגניה התדבקו שם, והוא ייתן שיעור באותו יום לזבובים. במצב כזה אומר הרב שהוא שם. תתן להם שיעור, לא משנה, שידליקו נרות וגם אחר כך. למה? נסמוך על הדעה שהיום אפשר להדליק לאחר מכן, לאו דווקא בתוך החצי שעה. זה שיעור תורה, זה לא דבר פשוט, זה דבר גדול. הרב אומר עוד דבר. הרי אמרנו שאסור חצי שעה לפני זמן הדלקת נרות חנוכה. נגיד, מ-4 וחצי כבר אסור לאכול. בסדר? כי ב-5 זמן ההדלקה. חצי שעה לפני אסור לאכול, אסור לעשות מלאכה וכו'. ללמוד תורה, אומר הרב, לא! אין הדבר כזה חצי שעה לפני. בזמן ההדלקה אסור ללמוד תורה. אבל חצי שעה לפני, שכאלה מחמירים. שעתיים לפני לא לומדים. שכאלה שנה לפני לא לומדים. לא לומדים בכלל. אז מה? אסור לאכול לפני הדלקת נרות? כן. כן, מחצי שעה, כמו שאמרנו עכשיו, מחצי שעה קודם הזמן, דהיינו, הדלקת נרות ב-5 צריך להיות, כי זה הזמן לשאת הכוכבים, מ-4:30 אסור לאכול. אבל אמרנו, למי אסור לאכול? רק לבעל הבית. לאשתו ובניו ובני ביתו, מותר. וגם כשאסור לאכול, מה אסור לאכול? רק סעודת קבע. מה זה אומר סעודת קבע? לחם עד קבצה מותר, עד 54 גרם, לא כולל 54 גרם, מותר מ-54 גרם ומעלה אסור. עוגה עד 54 גרם מותר, 54 גרם אסור. ו... שאר דברים, הכל מותר. אורז, בשר, דגים, פירות, ירקות, ביצים, גבינות, אוכל, אין שום בעיה. כל הבעיה זה רק בסעודת קבע. הרב, אם הוא מדליק לא בזמן, אני הוא מדליק ב-8 בערב. כן. הוא מעבודה מדליק ב-8 בערב. עד מתי מותר לו כן לאכול, ממתי אסור לו? או שזה רק בזמן של... אסור לו לאכול. עד שידליק נרות לא יאכל. אמרתי, מה שהוא רוצה לאכול, לאכול, לאכול. בלי לחם שיוכל. חצי שעה לפני צאת הכוכבים. מ-4:30. הבדלה זה משהו אחר. הבדלה באה להתיר לך אכילה. כי לפני הבדלה אסור לאכול. זה כמו שקידוש אסור לאכול לפני קידוש, אסור לאכול גם לפני הבדלה. פה זה משהו אחר. פה החיים כנסו אותך, שלא תאכל, הם עשו לך גדר, שהם ידעו שאם אתה תאכל, אתה יכול להיגרר בסעודה ולשכוח מלעשות את המצווה. אמרו לך, אדוני, סטופ, קודם תדליק, אחר כך תעשה מה שאתה רוצה. טוב. זה נכון, אבל אתה יודע איך זה, מה זה נקרא המצווה בו יותר מבשלוחו, וגם בדרך כלל אנשים לא אוהבים את זה, ככה שהוא לא יהיה במצווה והוא לא ישתתף, הוא לא זה. קשה להגיד דבר כזה לאנשים בצורה גורפת. אבל הנה חינם, אם אדם באמת חושש וזה, עד רבה, יגיד לאשתו שתדליק, אם הוא רוצה להדליק. נכון, צודק. אבל זה לכתחילה, נכון? מצד שני, כן, בסדר. שמה? פעם עוד היה איזה משהו שרציתי ככה להגיד, גם אם אדם בא ביתה בלילה, אדם הגיע הביתה בלילה בשעה מאוחרת, כן? אז המגן אברהם כתב שמי שהגיע הביתה בשעה מאוחרת בלילה ובני ביתו ישנים, ידליק ולא ברכה. ואם רוצה לברך צריך להעיר 2 או 3 מבני ביתו. מברך, אחד שגר לבד מברך. מה פתאום, מה אני צריך אנשים אחרים? פרסום הנס גם לעצמי ולכן... אותו מסכן, הרסת לו את כל הלילה, הוא לא ירדם עד הבוקר. זה אנשים שזה מפריע עליהם, עזוב אותם בשקט. ולגבי העניין של אדם הגיע הביתה, בוא נאמר, 10 דקות, 5 דקות לפני עלות השחר. עלות השחר זה כבר יום, אי אפשר להדליק נרות חנוכה. יש פוסקים שאומרים שאפילו אחרי עלות השחר אפשר להדליק, כי עדיין יש חושך וזה כן ניכר. אבל להלכה אנחנו אומרים, אדוני, הוא הגיע 5 דקות לפני עלות השחר. כמה זמן נר צריך לדלוק?
חצי שעה. עד עלות השחר יש 5 דקות. איך ידליק? נשאר לו 5 דקות. הוא ישים שמן חצי שעה, אבל זה ידלק ביום. שעה גבתי הרמייאני. להלכה... בדיוק, להלכה מדליק, אפילו אם נשאר 5 דקות, הוא משחר עם ברכה. כך כותב הרב. אפילו אם נשאר 5 דקות, מדליק עם ברכה. כך מדויק מלשון השולחן ערוך, כך אומר המשנה ברורה ביאור הלכה, כך כתב הרב עובדיה, וזה הדין למעשה, כך זו ההלכה.